שלום, בסרט שאני אמרה לכם פה היום אני רוצה להראות לכם איך להכניס צבע לבית. לא לכל אחד יש בית צבעוני שכזה, אבל יש דרך מאוד מאוד פשוטה ומאוד קלה שבה כל אחד יכול בבית השגרתי שלו, הנקי, הלבן, להכניס צבע. איך עושים את זה? הדרך הכי פשוטה והכי קלה היא להוסיף כריות. עוד שנייה אני אעלה לכם פה תמונות ותוכלו לראות איך אנשים עשו את זה בקלילות, בבתים שהם ניטרלים במהות שלהם, אך בכל זאת הכריות עשו את כל הקטע. למשל בתמונה פה אתם רואים בית שהוא בגוונים של לבן ושמנת, ואם תנטרלו את כל הצמחים והכריות והבלונות, הבית יהיה די משעמם מבחינה צבעונית. אבל מה שעשו פה, לקחו כריות, ושימו לב, לקחו גם כמה דוגמאות של כריות, הם לא אותו דבר. רוב האנשים אוהבים להשתמש באותו סוג של כרית, אבל מאוד מעניין לפעמים לשלב דווקא כמה דגמים ולחדש מהבחינה הזאת. זה יוצר הרבה יותר תחושה של עומק, עניין ועוד תחושה של צבע, ועדיין לא בצורה שהיא מוגזמת. אני עכשיו אראה לכם עוד דוגמאות של כמה בתים שבהם השתמשו בכריות. כמו שאתם רואים, גם בבית הזה יש לנו כריות בכמה מגוונים. שוב, הכריות מוסיפות פה את העומק, את העושר, יוצרות עניין. אפילו בבית הזה שהוא מאוד צבעוני, הכריות עדיין לא חורגות ולא מפריעות בעין. הן מוסיפות לו. הנה עוד דוגמה לבית שהוא נקי והוא יחסית בהיר, אבל הכריות עושות לנו פה את הצבע ויוצרות לנו שוב עניין. והפעם דווקא מדובר בכריות פשוטות, זה לאו דווקא חייב להיות כל מיני טקסטורות, הכל בהתאם למה שנמצא בעצם אצלכם בבית. אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה נוספת אחרונה, בה בחרו בעצם בכריות... שוב, שימו לב, זה לא אותה כרית, אבל זה צבעים שבעצם הקפיצו את כל מה שקורה פה, שהוא בגדול זה צבעים מאוד בהירים ונעימים ושקטים, אבל הכריות האלה שכאן נתנו את ההקפצה ואת נקודת הפוקוס בעבודה הזאת. שיהיה לכם בהצלחה!